שלום חברים, הפעם נדבר על אומץ מול פחד. יש בעולם שלנו אנשים פחדנים שמפחדים לקחת סיכונים, מפחדים מכל מיני דברים. ולעומת זאת יש בעולם שלנו אנשים אמיצים, אנשים שיש להם אומץ. מה עדיף להיות? פחדן או אמיץ? מה עדיף להיות? אז קודם כל יש איזה סרט שנקרא אמיץ הכלב הפחדן. אוקיי, אז זה סתם מי שרוצה בהומור, קראו לו אמיץ, אבל הוא היה כלב פחדן. בכל מקרה, מה שאני רוצה לתת את נקודת המבט הבאה לגבי נושא של אומץ ופחד. יש פה כמה שאלות. האם אתה אמיץ או שאתה פחדן? האם אתה פחדן או שאתה אמיץ? אבל יש עוד נקודת מבט מעניינת. השאלה היא, האם יש לך את האומץ לא להיות פחדן? האם יש לך את האומץ לא להיות פחדן? יש לך אומץ לא להיות פחדן? אם אתה פחדן, אז אין לך אומץ לא להיות פחדן, נכון? אין לך אומץ לא להיות פחדן. האם יש לך את האומץ להיות פחדן? התשובה היא שאם אתה פחדן, אין לך את האומץ לא להיות פחדן. אבל יש שאלה יותר מעניינת. האם יש לך את האומץ להיות פחדן? עוד פעם, השאלה הקודמת הייתה, האם יש לך אומץ לא לפחד? האם יש לך אומץ להיות לא פחדן? האם יש לך אומץ לא להיות פחדן? זו הייתה השאלה הקודמת, שזה כמו לשאול, האם אתה, יש לך אומץ לא לפחד? אבל השאלה עכשיו שאני שואל היא, האם יש לך אומץ להיות פחדן? או שאולי אין לך אומץ להיות פחדן, ואז אתה תמיד לוקח סיכונים כי אין לך אומץ להיות פחדן. אני אסביר מה הכוונה. הרבה פעמים מגיעים לסיטואציה בחיים שהיא מסוכנת. ויש בן אדם שהוא פחדן, אז הוא לא לוקח סיכון. לעומת זה יש בן אדם אמיץ שהוא אמיץ, אז הוא לוקח סיכון. אבל לפעמים אתה לא אמור לקחת סיכון. אבל אין לך אומץ להיות פחדן, אין לך אומץ להגיד אני מפחד, אתה מפחד להגיד אני מפחד. אז יש בן אדם שיש לו אומץ להיות פחדן, אומר אני לא מפחד להגיד שאני פחדן, כן, אם כולם שואלים אותו מה אתה פחדן? למה אתה לא עושה בנג'י? מה אתה פחדן? כן אני פחדן, איזה פחדן אתה. אני אמיץ להיות פחדן, יש לי את האומץ להיות פחדן. אתה, אין לך אומץ להיות פחדן. אין לך אומץ להיות פחדן, כי מבחינתך להיות פחדן זה מאוד מאוד גרוע. ולכן אתה לוקח סיכונים גם כשאתה לא אמור לקחת אותם. לעומת זאת, אני יש לי את האומץ להיות פחדן. אני לא מפחד להיות פחדן, יש לי אומץ להיות פחדן. אז אני פחדן, האם אתה פחדן? כן, פחדן, מה רע בזה? אז תשימו לב שבמובן מסוים הרצון להיות אמיץ, ולא להיות פחדן, במובן מסוים הוא סוג של פחד. הפחד מפני להיות פחדן. אתה מפחד להיות פחדן ולכן אתה אמיץ. בקיצור, שימו לב לפרספקטיבה הזאת. האם אתה אמיץ או פחדן? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, האם יש לך אומץ להיות פחדן? או שאתה מפחד להיות פחדן? אתה לא מוכן להיות פחדן. כי אתה מפחד שיצחקו עליך או איזה משהו. נקודה נוספת להתבוננות, מי שרוצה יכול להיכנס לגוגל ולכתוב את המילים הבאות You Chicken McFly. אוקיי? Okay? You, אתה, Chicken, תרנגולת, McFly, McFly זה השם של הבן אדם. מה זה You Chicken McFly? זה יש סרט שנקרא Back to the Future, בחזרה לעתיד, ויש שם דמות אחד הגיבורים, McFly, שהבעיה שלו, כל התסביכים שקרו לו בחיים, זה בגלל שלא היה לו את האומץ להיות פחדן. הוא פחד שיגידו לו שהוא פחדן. כל פעם שמישהו רצה לשלוט בו, כל מה שהוא צריך לעשות זה להגיד לו, מה, אתה פחדן? אתה תגיד שאני פחדן? אז הבן אדם שלטו בו עד שהוא נכנס בראש בקיר והרס לעצמו את החיים. זאת אומרת, כל פעם שאמרו לו, צ'יקן מקפליי, מה, אתה צ'יקן? מה, אתה תרנגולת? מה, אתה פחדן? Nobody calls me a chicken, אני לא chicken, אדוני, ואז הוא עשה תאונת דרכים, ואז הוא דפק את עצמו, ואז הוא עשה זה, הכל כדי לא להיות chicken, כי הוא פחד להיות פחדן, לא היה לו את האומץ להיות פחדן. עד שבסוף, בסוף, יש לו את האומץ להיות פחדן. אז הוא לומד לקח, ויש לו אומץ, כן, אני chicken, אני פחדן, ואתה תעשה מה אתה רוצה, מה אכפת לי, יש לי אומץ להיות פחדן.
עכשיו זה עצמו, במה זה תלוי? זה תלוי בעד כמה אתה שלם עם החסרונות שלך, כי בן אדם שהוא לא שלם עם החסרונות שלו, אז למה אתה פחדן? כי אתה מפחד שיהיה לך רע. למה אתה מפחד שיהיה לך רע? כי אתה מוגבל. ואתה רע לך מזה שאתה מוגבל, אבל אם אתה יודע שאם אתה יודע לקבל את החסרונות שלך, אז כן, לפעמים אני מפחד. מה זה פחד? כשיש לך רצון, ואתה מפחד שחושב שהמציאות יכולה לקרות אחרת, מה שאתה רוצה, זה נקרא פחד. אז כן, גם מפחד. ואיך בן אדם יכול שיהיה לו אומץ להיות פחדן, ולא להרגיש רע מזה שהוא מפחד? איך בן אדם יכול לא להרגיש רע מזה שהוא פחדן? תשובה, באמצעות זה שהוא לא באמת מפחד, הוא בוחר לפחד. זאת אומרת, אם יש איזו סכנה, והוא מרגיש שהוא מפחד, הוא לא יכול לעשות כלום, אז הוא רע לו מזה שהוא מפחד, הוא מרגיש חסר אונים מול הפחד, הדבר שהוא מפחד ממנו. הוא מרגיש שאני לא יכול, אני מפחד, אני לא יודע מה לעשות, אוקיי? ואז אין לו אומץ להיות פחדן. אבל אם לעומת זאת בן אדם אומר לעצמו, מה האמת? האמת היא שאני לא חייב כלום. אני יכול לקפוץ מהדג, מה אני אמות? אני אמות, מה זה משנה? כאילו מה הבעיה? לא מפחד מכלום. אני גם לא חייב לא לקפוץ מהדג, אני לא חייב כן לקפוץ, לא חייב כלום, לא היה כלום כי אין כלום. אז אם בן אדם הוא לא מפחד להיות, הוא לא מפחד מכלום, אז הוא בוחר את הרצון שלו, האם אני רוצה לפחד או לא רוצה לפחד, יש לי בחירה חופשית, האם אני רוצה להגיד שזה חשוב לי ואז אני מפחד, או להגיד שזה לא חשוב ואז אני לא מפחד. ברגע שאתה בוחר את הרצון שלך, אז אתה לא מפחד להיות פחדן. ואיך בן אדם יכול לבחור את הרצון שלו? אז את זה אני אשאיר למישהו אחר שיסביר לכם. יש אתר אינטרנט שנקרא EIP. אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לבחור את הרצון, ולראות איך אפשר לבחור את הרצון. בקיצור חברים, מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר ולכתוב פחד, לשלוט בפחד, אומץ, אומץ ופחד, איך לא לפחד, איך לא להיות פחדן, איך לשלוט בפחד, איך לנטרל פחד, איך להיות אמיץ, איך להתמודד עם פחדים, איך לשלוט ברצון, איך לנהל את הרצון, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.